שלום, שלום וברוכים הבאים לעוד תוכנית של במטבח של עדן, שאנחנו מבשלים אוכל טעים, שומעים פרשת שבוע, פרשת בו, ונמצאת איתי היום רוחמה אזורי שבאה לבשל איתי. איזה כיף שאת כאן, מה שלומך? ברוך השם, תודה. יופי, כיף. אני מתרגשת מאוד להיות כאן. יהיה כיף, יהיה כיף גדול. בואו נתחיל. רוחמה, איזה כיף שבאת לבשל איתי. קודם כל, גילוי נאות, היינו שכנות ברמת שרון. הילדים שלנו לומדו באותו גן, והנה אנחנו נפגשות בתוך המטבח שלי, איזה כיף. אז מה אנחנו נבשל היום? אנחנו נבשל סוג של בריק טוניסאי עם תפוחי אדמה ודניס. נבשל קציצות דגים תאילנדיות, בסגנון תאילנדי. וואו. שנגיש אותם עם אורז לימוני כזה. ומנה אחרונה, לילות בהירות, אם את מכירה. לילות ברות? כן. לא, מה? אז הכינוע שווה. כן? שווה לחכות. וואו. משהו חדש שאני לא מכירה, אימאלה, אוקיי. אז אנחנו בואו נתחיל עם המנה הראשונה. אוקיי. מה עושים? נראה לי שנתחיל עם הדג, כי זה לוקח איזה 10 דקות עד שזה נאפה. אז אם את יכולה לתת לי את המגש. מגש. כן. נשמן אותו. אהה. את שמן זית. מאיפה למדת את המנה הזאת, הטוניסאית? אני טוניסאית, וזה, המנה הזאת זה למעשה מנה של בית בשבילי. כן? כן, לגמרי. אמי עליה השלום, הייתה ידועה כבשלנית בשכונה שלנו, והיא הייתה, באמת הייתה ליד מאוד מאוד עדינה ומדויקת. והשכנות בימי שישי היו באות לבקש צלחת של קוסקוס כל הזמן, מה שאני זוכרת מהילדות. אז אני שמה מלח פלפל, גרידת לימון. תמיד ידעת שאת אוהבת את המטבח? תמיד אהבתי, תמיד, גם בתור ילדה קטנה. עזרתי לאימא. לפעמים מכוח הנסיבות, אבל נהניתי מזה מאוד. כמון, הכמון זה היה רעיון של אחותי. שבמתכון המקורי זה לא... זה ללא כמון, אבל היא אמרה לי, תנסי, וניסיתי, וזה הרבה הרבה יותר טעים. ואת עושה עם דניס, כן? כן. קצת שמן זית. זהו, זה הולך לתנור. ככה? כן, אוקיי. יאללה, לכבוד שבת קודש. לכבוד שבת קודש. אז אני רואה שיש פה תפוחי אדמה שכבר הכנת ומאחת. נכון, מאחתי 3 תפוחי אדמה בינוניים, ועכשיו אני אחתוך 2 ביצים קשות. לא חשוב באמת שזה יהיה ממש ממש מדויק. כאילו יש לי סכינים יותר רציניים. כן, אני יודעת, ראיתי בתוכניות, אני עוקבת. אז אני אביא לך סכין יותר נורמלי מזה. זה בסדר. אוקיי. כי אני לא יודעת לעבוד עם סכינים כאלה, אני נחתכת מראש שאני לא... כן, תארד לעצמי. כל זה נכנס לתערובת תפוחי האדמה. עכשיו נטבל. פלפל שחור, בנדיבות, מלח. יש לנו סלט סורי, שבדה בטטו, קוראים לו, שככה אוכלים אותו, בלי הקורקום. אה, באמת? ככה. ולימון מעל, בדה בטטה, וככה. יפה, וזה הפטרוזיליה. לא, זה כבר זהו לבד. סתם, לא, זה טעים, אבל זה לא הסלט ההוא. זה כבר לא, את אומרת. כבר לא. מה זה בעצם? לתוך זה נפורר את הדגים. ואז נמלא את העלים. נגלגל את זה. וואו. וזה הולך לתנור, כן. טוב, אז נוציא את הדג? כן. אוקיי, אני אביא את זה. זה בכל זאת חם. כן, צריך... אולי נעשה את זה עם סכין ומזלג או משהו, כי בדרך כלל... צריך לפורר את זה עם הידיים. אבל מחכים שהוא יתקרר. כן, אבל אולי... בהבנת שזה לא הולך לקרות. כן, לגמרי. זה נראה לי. כן, זה חם. אני עכשיו למעשה מוציאה את כל הפילה של הדניס, מערבבת אותו עם התערובת של תפוחי האדמה שהכנו. אז רגע, זה מנה טוניסאית טרדישנל כזה? טוניסאים, כן, הרבה טוניסאים. אבל מה, הם אוכלים את זה בשבת או לאו דווקא? אני למעשה מכינה את זה בשבת, יחד עם מנות הדגים שאני מכינה. מנת פתיחה כזאת היא סוג של אפטייזר. זהו. עכשיו, ניקח את עלי הבריק, העלי פילו. ניקח עלי עלי. תוכלי גם לעזור לי אם תרצי. אני רק אראה מה את עושה, בטח. כן, כל עלי. לקפל אותו לשניים. למרוח אותו קצת בשמן זית. ולמלא. ככה. ממש נגיע למש? כן, סגר. אוקיי. שם את הקצוות. כן.
עד הסוף את סוגרת? כן, עד הסוף. ואז אני שמה את זה על התבנית. אני אביא רגע, ואני אופיע. כן. על כמה את רוצה את התנור? אפשר על 200, נקצר תהליכים. אוקיי, ואני אעזור לך. אז ממתי התחלת ככה ממש לקחת את הבישול קצת יותר רציני? מאז ומתמיד אהבתי לבשל, אבל בשנים האחרונות זה ממש בוער בי, ואפילו אני חושבת בעזרת השם לפתוח בלוג, בלוג בישול. שמה תעשי בו? לבשל כל מיני דברים טעימים ולשתף. מה, את מבשלת בינתיים כאילו למשפחה, חברים? כן, אני מארחת המון. המון חברים מגיעים אלינו בערבי שבת ובכלל. והילדות שלך, ילדים שלך מבשלים? אז יש לי בת אחת, אביה, כן, שנולדה אחרי 20 שנה של טיפולים. וואו. כן, וואו. היא ילדה של תפילות. וואו. לגמרי, כן, היא בת 14 היום. יש לה שתי אחיות גדולות מנישואים קודמים של אבא שלה, שהן מקסימות והן מאוד מאוד אוהבות אותה. בקשר טוב. מאוד. כן, יש לנו בכלל עם הילדות הגדולות, הקשר הוא נפלא. ברוך השם. ברוך השם. כן. למה קראתם לה אביה? הייתה לנו התלבטות. אני רציתי טליה, ואהוד בעלי רצה אביה, ובסוף הסכמנו על אביה. וואו, אז איך זה לחכות כל כך הרבה שנים? הדבר הכי קשה זה המתח הזה. יתפוס, לא יתפוס. כן. והיו כמה פעמים שכן, התחיל ולא... ראיתי, כן, ולא צלה. וואו, זה לא פשוט. אבל זכיתי במתנה, באמת. ילדה טובה? ילדה מדהימה. ברוך השם. כן. היא גם מגלה כישרונות בבישול. כן. היא אמנם לא מודה, זאת אומרת שהיא לא אוהבת לבשל, אבל... תכלס. בתכלס, יום שישי היא עוזרת לי, ואין משהו שהיא עשתה שלא היה טעים אש. וואו. כן. אז הוא אמר שיש לה את זה. כן. עכשיו אנחנו מניחים את זה על התבנית. כן, אני אשמן קצת את התבנית. נניח את הרולים האלה, וצריך לשמן אותם טוב, האמת. לא שימנו אותם טוב? מלמעלה. אחר כך כאילו. כן. ממש כל אחד מקבל טיפול יופי. זהו. מהמם. תנו. אוקיי, יאללה, לכבוד שבת קודש. לכבוד שבת קודש. אני בדקתי את הנושא הזה, אגב, אם לא אומרים לכבוד שבת קודש, זה לא יצא טעים. אני מסכימה איתך, אני מאוד משתדלת גם. אז טוב, בזמן שזה בתנור, אנחנו נתכונן למנה הבאה, שהיא? שהיא קציצות דגים בסגנון תאילנדי. מה זה אומר? מה תחנו פה? יש לנו פה סלמון, כן, שקצצנו אותם, ולא קצצנו, לפעמים אני קוצצת שזה גם כן טוב, אבל פה עשינו זה, תחנו את זה בפולסים, כך שזה גם בסדר. לתוך זה אני מוסיפה כוסברה, שום קטוש, ג'ינג'ר. הופה, אהבתי. כן, כי זה סגנון תאילנדי כזה. כן, מה זה? זה לימון כבוש שאני הכנתי. יפה. אני מוסיפה גם גרם מסאלה, שאת חייבת להריח. מישהו הכינך? אני עשיתי. יפה. ומאיפה את קונה את התבלינים? קונה את התבלינים אצלנו בשכונה, ואני טוחנת לבד. אמן. כן. וזה בפפריקה? מלח, קורקום, בערך חצי כפית מכל דבר, פלפל שחור. נאנה, מעט נאנה, ככה זה... קריאה שקצת. איזשהו, כן, הקצוץ כזה. אוקיי, עכשיו יש לנו גם בצל. בצל סגול בכוונה? בצל סגול, כן. ושתי כפות של פירור אליהם. זהו למעשה. עכשיו, עבודת ידיים. נסיר את הטבעות. תעשי את זה ואני אספח משהו על הפרשה שלנו. את יודעת שאנחנו בפרשת בו. בפרשה הזאת יש את שלושת המכות האחרונות. יש את מכת חושך, ברד ובחורות. וכולם חושבים שבמכת חושך כאילו לא ראו כלום, היה חשוך. בסדר, זה בפשט, זה בכיתה א', אבל אנחנו עולים קצת ומתקדמים ומבינים בעצם, החושך שדובר עליו זה היה חושך רוחני ואגואיסטי, שאף אחד לא ראה את הצער של הבן אדם השני. כל אחד התעסק בעצמו, לי קשה, לי לא טוב, לי רע, לי זה לא בסדר, לי זה...
ואף אחד לא ראה את הצרה של, של האחר. כן. ואת יודעת, הייתי, יצא לי להיות בווינה, היה שם איזה כנס מאוד, כנס נשים מאוד גדול, והגיעו נשים מכל אירופה. מדנמרק ומפינלנד, ממש ככה, ממלא מלא מקומות הם הגיעו לשם. מה את עושה עכשיו רגע? סיימתי למעשה, צריך לתת לזה לנוע קצת, בינתיים אפשר להתחיל עם הרוטב. נשים שמן זית. נראה לי שאני פותחת את זה ברשותך. ובצל. טוב, זה צריך בינתיים... לתגן. לתגן את זה, אז... אז הייתי שם בווינה, ואז פגשתי המון המון נשים יהודיות, שחיות המון שנים בווינה. חלקן ישראליות שירדו לווינה, חלקן נולדו בווינה. אבל מה היה לי הכי עצוב? שהם כל הזמן בחו על החושך הרוחני שיש להם. שאין להם יהדות, ואין להם תורה, ואין להם שיעורי תורה, ופחות משקיעים בהם. ברור שהיא מגיעה רע, וזה וזה, כולם רצים וזה, אבל דווקא בנשים פחות משקיעים בחול. נכון, בקושי משקיעים בגברים. במה שיש כבר ישימו לגברים. ובאמת אני אומרת שאיזה טעות זאת, כי בעצם האישה היא הבית. האישה היא החינוך של הילדים, האישה היא הבית, האישה היא ה... מי למד אותם? ואז באתי לארץ חדורת מטרה, שאין, חייבים להביא מלא שיעורי תורה לאירופה וזה וזה, ולעשות קירוב, כי מה קורה לדור הזה? הם כולם סיפרו לי איך הילדים שלהם עוזבים, נושרים מן הדרך, איך הילדים שלהם כבר עם גויות, איך השם מרחם, דברים באמת, אני באמת חזרתי, הייתי ממש עצובה, אמרתי, יאללה, אני חייבת לגייס אנשים, חייבת לצייר, בשביל שנוכל לעזור להם. אמא, מה גיליתי? שכולם רואים, שמי, הם בחרו לחיות בגולה, הם בחרו שיהיה להם נוח בחיים שלהם וזה וזה וזה, והם לא רוצים לבוא לפה. מה יש להם? אנחנו, יש לנו פה מדינה שיבואו לכאן וזה. זה גם לא נכון, כי הרבה כן עושים עלייה וגם פה הילדים שלהם ככה בורחים וזה. אבל אני חושבת שהמקום הזה, שמה שהרגיש לי מאוד להתחבר לי לפרשה, זה החושך הזה. זה לא לראות את הצער, כי הקדוש ברוך הוא לא מוותר על אף יהודי. הקדוש ברוך הוא דווקא ידברות, יאמר לזכותם, באמת הם עושים המון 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 קירוב באירופה ובאמריקה, והם נוסעים ושולחים ומביאים ומה לא. אבל זה כל כך חשוב לתת את הדעת על זה. עכשיו, החושך האגואיסטי הזה, הבעל הסולם מדבר על זה הרבה, שבאנו לעולם, אחד התיקונים הכי גדולים, אם לא התיקון, זה להפך את הרצון שלנו, לרצות לקבל לעצמנו, לקבל ועל מנת להשפיע. זאת אומרת, מה זה אומר? להיות צינור של הקדוש ברוך הוא. קיבלת כישרון, את יודעת לעשות איזה משהו, תראי איך את עושה עם זה משהו טוב, תשפיע עם זה, תעשי עם זה דברים טובים. לא לשמור את עצמנו, אבל זה קשה, כי כולנו כל כך עסוקים במרדף היומיומי של החיים, ואנחנו כאילו שוכחים לראות את האחר, והחושך האגואיסטי הזה, זאת המכה שעוד לא יצאנו ממנה ממצרים. ותמיד שאני קוראת את הפרשה, אני אומרת, איפה אני בחושך? איפה אני לא רואה את האחר? איפה אני תפוסה בעצמי? איפה אני שמה את עצמי במרכז? ולא אנשים אחרים. וואו, שייך. וזה התבוננות. מה זה השואלי? זה חייבים, אחרת איך נתקדם? התבוננות עמוקה. חייבים לעשות את ההתבוננות. וזה מה שאני אוהבת בפרשות, שכל פרשה מביאה אותנו להתבוננות שונה בתוכנו. אז הפרשה הזאת, אני אומרת שכל אחד צריך לדבר בשולחן השבת על המקום הזה של החושך האגואיסטי שאנחנו שומעים רק על עצמנו. ולהפך את הרצון שלנו ולהשפיע. זה מדהים כמה הפרשות הן אקטואליות כל הזמן. מדהים, כל הזמן. כל הזמן, כל הזמן. וכל מתחדשות לי גם. כן, בדיוק. מה זה? זו חמת בוטנים עם פתיחות כאלה של בוטנים. כן. הסקיטים האלה. כן. מה זה? קארי. אני מניחה טיפה את הגז. כן, זה משחק קארי. עכשיו, תלוי בחריפות. אני יודעת שרמת החריפות שאת אוהבת היא לא משהו. נפה! את עוקבת! כל הסרטונים של החריט. וואי, וואי. מצחיק, אה? מרוקאית שלא אוהבת חריט, וזה מרוקאית בלאי. לא, אנחנו צוות בלאי כזה, יש איצ'קוביץ' בלאי, יש מרוקוב בלאי. אנחנו צוות כזה. אני רוצה להגיד לך שבענייני חריף, אין לי הרבה מתחרים. את אוהבת? יואו, הייתי כזאת, זה עבר לי. כן. זה הקרם קוקוס, וזה קרם קוקוס איכותי, לא סתם קרם קוקוס. אני ראיתי. זה חשוב. כן. כן, אני פעם עשיתי ניקוי מיצים, וזהו. של חודשיים הייתי רק על פירות וירקות. ואחרי זה לא יכולתי לחזור לאכול חריף. נשים קצת גרם מסלה. את רוצה זה? מסתדר? איך אפשר בלי קורקום וטעים? כן. והאמת, המתכון הזה... נו, מאיפה הוא? סתם המצאתי. כן? כן. גדול. לימון. כי הרגיש לי חמת בוטנים וקוקוס. לא, זה תאילנדי לגמרי. כן, בדיוק. אבל את ממציאה הרבה מתכונים? אני מאוד אוהבת ככה לאלתר. נוסיף קצת מים לעוטב הזה. האמת היא שחסר לי גם... מה?
כמה? עושים, עושים, עושים. בטח, בטח, תרביצי. נקרא לעודד שיבוא איתו. ישתוק כגופו. עכשיו? כן. נחזור לדגים. שם זית? כן. אז אולי נחליף ביניהם, כי זה יותר גבוה. יאללה. הבנת שאלמנט הזמן פה. כן. זה גם. עכשיו ניצור קציצות. איזה מרקם נעים יש לזה, נכון? כן. קציצות לא חייבות להיות סופר סופר עשויות, כי הן הולכות עוד להתבשל. ברות. כן. נגיד את המנה הזאת, מתי את מכינה? ערבי שבת, יש לה אצלי בבית, יש לי אורחים שמאוד מאוד אוהבים את זה. אה, כן? כן. וגם, בדרך כלל אני מכינה כמה סוגים של דגים. תראה, אני לא אוכלת בשר ולא עוף. אה, באמת? כן, 40 שנה כמו. וואו! כן. לא מטעמי אידיאולוגיה או משהו, אני פשוט לא אוהבת. אבל אני מבשלת. אה, כן? כן. אני שמעתי רק שיש לך, קראתי יותר נכון. שמה? שיש לך גינת תבלינים. נכון, עכשיו רק חזרנו, זה עוד לא מהשמיטה, זה עוד לא במלוא הדרוע, אבל כן. וואו, איזה כיף זה. כן. גינת ירק, תבלינים פחות, זה קשה לנקות אותם וזה, אני לא, אני אוהבת ספרים בשביל הריח, אבל לא מעבר. אבל כן, בטח, הם מגדלים פה. יפה. עצילים, עגבנים, עוד לפונים. איזה כיף. כן. ענבים. צריכה עכשיו כבשה פה ו... כן. יש לך משק אותרתי. האמת היא שבמקרים רבים אני מכינה את זה, ואני לא מספיקה להכניס את כולם. הן עפות. אה, גדול. כל אחד עובר לוקח. כן. בת שלי בעיקר. אז איך הייתה לך תקווה להמשיך? או טיפול, או טיפול. תשמעי, קודם כל, הדורת אמונה, ברוך השם. ברוך השם, האמנתי שזה יקרה. ובעלי, אהוד היקר, היה מאוד מאוד תומך ועוזר ועזר לי מבחינה רגשית. מאוד לא פשוט. כן. להעביר את זה? יש לנו מבעבע. כן. אבל מה תעשי עם כל זה? אל תדאגי, זה ייכנס למקרר. מחר, מעשה לילדים. יפה. איזה כיף. זהו, לתת לזה כמה דקות, בערך 10 דקות, וזה כבר מוכן. מהמם, אז בזמן שזה מוכן, מה עם הסיגרים שלנו? בואו נראה מה מצבם. שכחנו אותם קצת. לגמרי. רואה. תעשו יפה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו עושים את התוספת לקציצות? כן. אורז הודי. כן, סוג של אורז הודי. כן, אנחנו עדיין באסיה. אז נוסיף שמן, שמן זית. אין, כולם מתחילות, זה לפעול זה אחרי דקה, מבינות שיאללה, יאללה. ברור, ברור. זה פלפל מתוק, צ'ילי מתוק, אבל הבאתי חד חריף עכשיו. בטח, בטח. כמובן חתכנו, בדקנו, שטפנו. כן, אני מוסיפה תרגירי חרדל שחור, שזה יפצפץ לו. אוקיי, מה זה? אוקיי. זה... חדשים, לא. זה, האמת היא שזה אפונה. אפונה. כן. כן. ההודים קוראים לזה צ'אנה דל, זה סוג של עדשים בהודו. כן. אבל זה הכי דומה. אני שמה מעט מזה, זה גם נותן כזה קצת קרנצ'יות וגם זה. זה סוג של מש שהוא מיובש. וואו. כן. איך קוראים לו? אורד דל. אורד דל. אורד. היית בהודו? לא. מה? כן, לא הייתי. למרות שאני... ככה אפשר לאכול שם כלום. לא, אבל את לא מבינה, אני מאוד מאוד אוהבת אוכל הודי, ואני מאוד מחוברת. תאילנד, משהו היית? לא. די! חמה, אני רוצה להגיד לך שההפקה החליטה לשלוח אותך לתאילנד. אני באה איתך. אבל מה, אי אפשר לכם ליהנות מהאוכל. נכון, צודקת, אני אז אכלתי הכל. השם ירחם עליי. כן. אז רק נגיד מילה על הקשיו. קשיו צריך לפתוח אותו. כן, פתחתי את כולם. כן, ברור, בודקים אותו, ואז אפשר להשתמש בו. נוסיף קצת קורקום, לימון. איזה ריח, איזה ריח. מלח. זה? לא? וג'ינג'ר, כן. זהו.
מה זה זהו? לא הבנתי. את זה את שופכת על האורז? את זה, לתוך זה מוסיפים את האורז. וואי, מגניב. רואה, אז תוך דקה יש לך מנה מרשימה. וגם טעימה. וואו. בעצם את האורז, את יכולה גם יש לך איזה אורז במקרר שבא לך קצת לשדרג אותו. נכון, כל אורז שנשאר לך. נכון. זהו, מוכן. מדהים. אז עכשיו אנחנו נעבור למנה האחרונה? כן. ייי, איך קראת לזה? לילות בירות. לילות בירות. לילות בירות. איפה הבאת את השם הזה? האמת היא שהבת של בעלי ככה סיפרה לי שהיא אכלה קינוע סוף, וסיפרה לי ממה זה מורכב, אמרתי, זה יותר מדי מורכב בשבילי וזה, אבל פעם אחת החלטתי להפתיע אותה, ומאז הקינוע קבוע אצלנו. נו, מה הפלא שהיא אהבת אותך, תראה איך את משתדלת בשבילה. טוב, אז יאללה, בואי נתחיל. אז אנחנו שמים כוס סולת. שבררנו ועשינו כל מה שצריך. כן, חצי כוס סוכר. מעט מלח. עכשיו תדעו איך תשים את כל המלח. וליטר אחד של חלב. נגיד את הגז. ופה צריך להיות ממש על זה, כדי שזה לא יתקשה מדי. זה צריך להיות סביכות כזאת של דייסה. אוקיי. אבל לפה אנחנו נוסיף מחית למיל. מי ורדים, אני צריכה כפית ברשותך. כי באמת, אני שמה ממש במשורה. כדי שזה ייתן את הטעם. אנחנו פה מסוריה וממצרים. אתם אוהבים, את אוהבת מאוד מרדים? מאוד. נשים עוד קצת יאללה, בשבילך. ובנוסף, זה מי זהר. זה תמצית הדרים. זהר. זהר. זהר, סבתא שלי הייתה אומרת. עג'ים זהר. אז אצלנו בשכונה היו קוראים לזה זהר. כזה קצת את שמה? כן. כי זה גם דומיננטי. הייתי יכולה לשים עוד דבר, אני לא אתערב לך בעד. אני פשוט אעשה את זה עם קצת יותר. הנה, ממש עוד דקה, פחות. ברגע שזה מתחיל לבעבע, את רואה? כן. עכשיו את זה צריכה להעביר לתבנית. ואת זה אפשר לשים בצד לקירור. בינתיים נכין את הסירופ. בטח. אז מה יש לנו בסיר כאן? כאן שמתי כוס אחת של סוכר. כן. וכוס מים. אוקיי. אנחנו נבשל את זה יחד עם מי ורדים. ושוב את התמצית הדרים. את אוהבת יותר, נשים יותר. תשימי! יאללה, אני אשים עוד. תשימי, נרגיש את זה. אני מאלה שהיו הולכים לעשות ביפו פעם היה... לא יכולים לאכול שם, לא משנה, פעם היינו אוכלים ביפו, היה מלבי מקורי של הערבים. והם היו, תמיד הייתי אומרת להם, לשים לי עוד, עוד, עוד. וואו. שמתי עכשיו לימון, בערך חצי לימון, וצריך פשוט להמיס את זה. אוקיי. מדי פעם להסתכל על זה, אפשר לקצוץ. את הפיסטוקים קלינו קודם. זה צריך להיות ממש זה או גס? לא, אפשר גס, כן. נראה לי, נחזיר את זה. בואו נראה מה קורה עם האות. עכשיו אפשר לעשות את הקצפת. פודינג! הלאה, מה שמנו? שמנת מתוקה. כן, שתי שמנות. וסקית אחת של פודינג וניל. ולהפעיל. הלאה הכי מהר. נתחיל לאט, שלא נתפדר. זה טוב ככה? כן, מצוין. אוקיי. ברגע שהמסה הזו של הסולת ועם החלב הצטננה לגמרי, כן. אפשר למרוח את הקרם, ומעל הקרם לפזר את הפיסטוקים. טוב, אנחנו היינו קצת חסר סבלנות, אבל צריך לחכות שזה ממש יצטנן. ממש ממש, כן, יצטנן. ואז זה נהיה ממש יותר, קשה. יותר כן. נוח. למרוח. למרוח את זה, כן. זה הכי כיף. וואו, זה נראה מעולה. זהו, וזה נכנס למקרר. רגע, מה עם כל זה? זה להגשה.
סירות. יפה, אוקיי, אז זה אנחנו מקררים אותו בינתיים. כן. אז אנחנו נתחיל אצל חטא. נתחיל מה עם הקציצות והאורז. כן, נתחיל עם האורז והקציצות. אוקיי, זה? כן, זה נראה לי. מתאים לך? כן, שים. אז קודם את שמה את האורז. כן. זה נראה טוב. בטח חריף מדורה עם כל הקריץ ששם. לא מתאים. יפה. וואו, זה נראה מהמם, באמת. ממש יפה, אלגנטי. מה עוד? עכשיו נעשה את הסיגרים? כן. אוקיי. אז בשביל הסיגרים, מה את אומרת על זה? כן, זה מעולה. ככה, שתיים, כזה. אני אשים עוד. בטח, בטח. ככה. מה זה? זה טחינה. אפשר, לפעמים אני מגישה את זה עם רוטב אסיאטי, לפעמים עם טחינה וקצת סרירצ'ה. ככה כזה. קצת מה? נגיד רוטב סרירצ'ה. שקונה הדדיה. שזה רוטב גם אסיאטי כזה חריף קצת. מעט אני שמה. ממש מעט בשבילך. שימי בשבילך, מה שאת אוהבת. מקסימום יהיה לי חריף, אני אצחק. סבור? כן. אוקיי, אז יש לנו את זה, יש לנו את זה. ועכשיו, תביא את נו, וואו, איזה יפה זה נראה. כמה זמן זה בעצם צריך להיות במקרר בשביל להגיע למרקם היציב הזה? כמה שעות טובות, לפחות 4-5 שעות. זאת אומרת, לצורך העניין, אם אני רוצה לעשות את הקינוח הזה לליל שבת, עדיף לעשות אותו אולי אפילו יום לפני. כן, עדיף. עדיף, אוקיי, וזה ה... זה הסירופ. זה מי ורדים. זה באמת עושה את זה. טוב, הכל נראה מדהים, מריח מטורף. ונתחיל איתו, כי זה החלק הכיפי. כן. ואז כל מי שרואה אותי אומר, יאללה, שעה תואמת, אני כאילו בבית ואני כזה, איך בא לי על הפיס הזה? לגמרי. סוף סוף אני פה. נכון? הנה, טוב, זה האוכל שלך, מה רגשתי אותך? אוקיי, אז אני אתחיל עם אפילו דגים, איך קראת לזה? זה בריק. בריק טוניזאי. בריק טוניזאי, אוקיי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן. טעים. זה לא חריף. לא. הסרירת שקצת... לא רוצים. לא רוצים. זה נראה לי הולך להעביר אותי. גם לא בטוח. וואי, זה היה טעים. ממש. התחינה למעלה, עם הדגים, את הפכה למור וזה. מדהים. ניתם את הדגים, אוקיי? מה להתחיל, מהדגים או מהאורז? מהאורז. וואו. זה ממש הודו. ואת לא היית בהודו, זה מטורף. ממש ממש מזכיר את הטעם עם הלימון, עם הזה, ממש, עם הגרדת... מה יש פה, לימון או גרדת לימון? מיץ לימון. מיץ לימון, טעים. טוב, אני מוכן, אני הולך לזה. אחי איזה. לא תהרגי אותי מחרי. אוקיי. אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. סתם. זה לא חריף בכלל. זהו, אמרתי לך. לא, לא. טוב, תקליטי גם. טעים. מה אתה רוצה איתם? את זה. ברור, הנה, לקחה את זה עם כל החריף. אתה רוצה שאני אביא לך עוד מהצ'רצ'י הזה? בלי אותו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן. תקשיבי, האורז עם הרוטב, זה ממש ממש טעים. טעים, אה? ממש, אמרתי לך. יצא טוב. וכי אני גלגלתי. מתאים. נכון? אוקיי. עכשיו לילות ברות. וואו. זה קינוח מטורף. לא טעמתי דבר כזה בחיים. אני מאוד אוהבת שמרגישים את המעברדים, וזה את אולי פחות, אבל אני מאוד מתחברת לטעמים האלה. ותשמעי, אני למדתי פה ממש מלא מנות חדשות, זה לא קורה לי הרבה, אני מכירה, אני מבשלת כבר שנים. איזה כיף. ואת ממש ממש חידשת לי. מוחמה, כל הכבוד, אני רוצה להגיד לך קודם כל תודה רבה שבאת לתוכנית שלי. תודה שהתארחת, ובגלל שהיית כל כך טובה, טעימה ומוצלחת, אני ממש אשמח שתבואי שוב. אני אשמח, לבוא תמיד. תודה. תודה רבה רבה, ותודה רבה גם לכן שצפיתן בנו. כמובן, אנחנו נהיה בשבוע הבא עם פרשה חדשה, מתכונים חדשים, בשלניות טובות. יאללה, ניפגש.